בואי קלה, שבת כתיסא, תשע"ד. אנחנו מתכוננים לקראת שבת, שבפרשת השבוע מסופר על חטא העגל, שזה משהו מאוד חזק שקורה לעם ישראל, שהוא נקודה לכאורה לא ברורה, אבל חייב ללמוד את התורה לא רק מצד המקרים כפי שהם נראים כלפי חוץ, אלא צריך ללמוד את התורה מצד השורשים, כאשר אנחנו רואים שמה שקורה, יש לו איזשהו קו מקביל לכל אורך הדרך. יש חוקים שעל פי הם עובדים הדברים. והחוקים האלה הם חוקים קבועים. והחוק אומר שכאשר רוצים לפגוש את הרצון, חייב לסגת מהדבקות, להרגיש את צד הבריאה שהוא צד נפרד מהבורא, ואחר כך לבוא עוד פעם לדבקות כאשר באים מתוך איזושהי מוכנות אישית. כך היה בנקודה הראשונה של הצמצום. המלכות רצתה יתר דבקות ולכן הצטמצמה. זה השורש לכל החטאים כולם. לכאורה זה היה דבר טוב, אבל הטוב הזה הכריח קודם כל להסתלק מהאור ולאחר מכן לבוא לעשות זיווג דרכה מחדש. בחטא העגל היה צריך לפגוש את בחינות הערב רב האלו שמשה היה צריך לתקן. משה הוציא אותם, אומר הזוהר, ממצרים כדי לתקן אותם. ואותם ערב רב, יש בהם הבחנות של קדושה, שאת הקדושה הזאת צריך לתקן. השאלה רק אם הגיע הזמן לתקן אותם או לא. גם אדם ראשון שאכל מעץ הדעת, זאת אותה בחינה. גם קין, או הבל שרצה לתקן את קין, והלך עמו לשדה, זו אותה בחינה. אבל הבל מת, ומשה רבנו לא נכנס לארץ ישראל, דור המדבר, הלכו 40 שנה במדבר, אבל כל פעם כשקורה לנו דבר כזה שחטאנו, אפילו בחטאים קטנים, צריכים לבדוק ולראות מה הנקודה שצריך לקחת מזה כדי להתקדם הלאה. אותו דבר בלוחות, הגיעו לוחות שניות. בדרך הלוחות השניות, נלמד את השבוע על הלוחות השניות, אנחנו לומדים שאפשר להתקדם, לעשות עוד איזושהי התקדמות. אמנם תמיד יותר איטית, ולא כמו שהיה לנו בהתחלה, כי לכאורה זה היה כמו מצב עוברי. שנותנים לנו מלמעלה הכל, כמו עובר ברחם עם בו, שמקבל ורואה מסוף העולם עד סופו. אחר כך מוצאים אותו לאוויר העולם, בא מלאך וסותרו על פיו, אומר לו, עכשיו אתה תלמד הכל לבד. אותו דבר בחטא העגל. נתנו לנו תורה מלמעלה, עם התורה שבעל פה והתורה שבכתב, לקחו לנו את התורה, לקחו לנו את כל התפיסה ההירואית העליונה הזאת, ואמרו לנו, עכשיו אתה תשיג אותה לבד. למה? מה, רוצים להתנקל לנו חס ושלום? לא רוצים להתנקל לנו, אלא רוצים שנעשה את זה מבחינתנו. הטעות הייתה טעות כמו תמיד באמונה. ספרו 39 יום למתת במקום מם, מם זה בחינות הרובר, בחינות מם, כמו מם של מם סגורה, כמו הרחם, כמו 40 שערי בינה, לא ספרו 40, ספרו 39, לא לקחו בחשבון את הערב, ספרו מיום ולא מלילה. והיה חסר להם לספור יום אחד. האם זה, בגלל זה, צריך כזה לעשות חטא גדול, אי אפשר לחכות עוד יום אחד? לא זו הבעיה. הבעיה היא שצריכים לדעת שבאמונה אסור להחסיר כלום, אפילו לא את הערב. וברגע שאתה מחסיר באמונה, נוקב באמונה שנקראת חלל, אפילו נקב אחד, אי אפשר להתקיים אפילו שעה אחת. לכן בחלל, שהוא מבחינת אמונה, אסור לנקוב בכלל. אמונה צריכה להיות שלמה. זה כמו ש... יש לאדם אמון במישהו, אם הוא גונב לו קצת, הוא כבר גנב, הוא כבר לא חבר שלו. אותו דבר כלפי הבורא יתברך. האמונה צריכה להיות שלמה, ואסור לפגום באמונה בכלל. ולכן כל אחד יראה שחטא העגל, שחטאו, לא להתרגש מזה יותר מדי. זה קורה וזה קורה גם לנו כל הזמן. רק צריכים לדעת שאפשר לעלות ולקחת לוחות שניים, ומהלוחות השניים לחיות ולבנות איזשהו דבר חדש, יותר טוב אפילו מהדבר הקודם, שהולך בהדרגה. יש לנו ברוך השם היום אורחים חשובים מצפת, שהרבה זמן לא ראינו אותם, עשו חטא כזה, התרחקו, עכשיו ברוך השם, אולי אנחנו עשינו חטא, לא קירבנו אותם מספיק, עכשיו יש לנו הזדמנות חדשה, בעזרת השם, נעשה ונצליח, לחיים.